סטיבן, סטיבן, לא להתבלבל, אתה בווידאו, סטיבן. למה עשו מדר אשר דיברתם? שאנו משכימים מהם משכימים, אנו משפיעים לדבי תורה, והם משפיעים לדברים בטלים, אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיים העולם הבא, והם רצים לבאר שחר שנאמר, ואתה עולים תוריתם. לבאר שחד, אשר נכים ונפל, לא יחדו ימיהם, אני אבטח, גרו צום לפניך, אדוני אלוהינו, אדוני אלוהי, כשם שעשתני, לסיים מסכת כן תעשני להתחיל מסכתו וספרים אחרים לסוימם, לכל עולמי, לשמור לעשות וקיים את כל בית עמוד תורתך באהבה, וזכור כל התנאים והמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לי ולזרי, שלא תמוש התורה מפי ומפי זרי, וזרע זרי עד עולם תתקיים בי, ובהתהלכך תנחה אותם, ושוכבך תשמור עליך, והקיצות ההיא תשכך. כי ביהו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אור רחמים בימינה ובשמאלה, ואשר זה כבוד ה' עוז לעמו ייתן, וברך את עמו בשלום. פלחנה נוראה מן ערב ולהתאבה פלחנה דיש מיה ועדרה והמליץ קושה בריחו במחותי היקרה ועצמה פוקרים וכנה משך אמן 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 ילנה אמן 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 יאללה מזל טוב סטיבן סימן טוב ומזל טוב